שלום לכם, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, כמה זמן התגעגעתי כבר למוזיקה הזאת, לפתיח הזה. שבוע לא היינו כאן וזה נראה, כמה זמן והערב, כרגיל, אש, אש, יהיה כאן בשידור הזה, תהיה כאן אש בשידור הזה. עורך דין יורם שפטל איתנו, אהלן, ערב טוב. אהלן וסהלן, ערב טוב לך ולכל הצופים הרבים והמתרבים. כרגיל, וגם עורך דין אילן ציון, אהלן. ערב טוב בועז, שמח להיות כאן. שמח, כולכם מורידים ככה את המסכות, יש כאלה מורידים קורות בבית, עמודים, הכל ככה, עוד מעט נגיע להכל, אבל לפני הכל, אליך יונתן, למבזק החדשות. החברים, האולפן הפתוח, שעה חדשה, מסכמת את היום ומסכמת את כל מה שקורה, וכפי שכבר ראיתי כאן בתגובות, שילוב מושלם, עורך דין ציון, עורך דין שפטל, תודה לתליה יוסף מן שכותבת, וכולם כאן מבקשים, כמובן, שאיך לא נעסוק. בפרשת אסתר חיות, כך אפשר להגדיר את הסיפור הזה. שפטל, במילה אחת לפני שנראית הכתבה, ראית את הדברים, נשיאת העליון לא מבקשת יותר בנייה על דברים שמחויבים, על פי החוק, קבלת יותר בנייה. לכאורה, בהחלט כן, אבל אני רוצה לומר תובנה אחת ברורה וחד משמעית. ליד בן ארי, שהיא בדרגה הרבה הרבה יותר נמוכה בממסד המשפטי מנשיאת בית המשפט העליון, אין חולק שהיא ביצעה עבירת בנייה. אין בכלל חולק. היא בעצמה מבקשת היתר בדיעבד, ולא קרה כלום ולא יקרה לה כלום. קל וחומר כשמדובר בנשיאת בית המשפט העליון, וכל המוסיף גורע, כי היא גם מכחישה את עצם ביצוע מעשה שנוגד את החוק. כן, צריך לומר, חישה עד שהתמונות האלה יצאו, ומעניין מה תהיה תגובתה מחר בעניין הזה, אנחנו נפנה שוב. עורך דין אילן ציון במשפט אחד, כי אנחנו רוצים עוד גם לראות את הכתבה. אני חושב שהדבר המרכזי בועז, זה האומץ שלך, לפרסם על נשיאת בית המשפט העליון כזה דבר. אתה עוד היית אצלה בבית, ואני חושב שזה מסר מאוד חשוב, שאין יותר פרות קדושות פה. וחשוב מאוד שאנחנו, יהיו לנו הרבה עיתונאים אמיצים שעושים את מה שאתה עשית. זה המסר שלי פה. טוב, המסר שלנו מאוד פשוט. אנחנו נפרסם כל מה שצריך לפרסם ולהגיע לידיעת הציבור. כמובן לוקחים תגובות, בודקים ומביאים את כל המסמכים. חברים, מי שבמקרה פספס את הסיפור המרכזי של אראל סגל ושלי הערב מוקדם יותר ב-8 בערוץ 20, תוכנית שבכלל כדאי לכם לעקוב אחריה כל יום, גם מחר יהיה סופר מעניין. בואו נצפה בכתבה על ביתה של נשיאת העליון, אסתר חיות. ביתה של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות בשכונת צהלה בתל אביב, בית פרטי בין שתי קומות. במהלך 2018 החלו בני הזוג חיות לבצע עבודות שיפוץ נרחבות בביתם. העבודות העיקריות בוצעו בקומת הקרקע. אלה ההתכתבויות במייל של מי שטיפלו בפרויקט, בין המהנדס והקבלן המבצע. נכתבו הנחיות וצוין במפורש שיש לתמוך בתקרה לפני ביצוע עבודת החיזוק. עוד צורפו סרטוטים של 10 העמודים והנמכת הרצפה. באחד המיילים דנו הצדדים בשאלות לגבי התכנון ההנדסי והריסת העמודים, וכך נכתב: חשוב לאפיין בקורות חיבור של פלחים מתאימים במקטע שבין עמוד להריסה מספר 3. האם קורת החיזוק בין עמוד להריסה 1 לבין פלטה מספר 2 יכולה להיות במקום 1? יש לאפיין עמוד חדש בפינת הבית בסמוך לעמוד להריסה 3. אלה כבר תוכניות הביצוע של השיפוצים שהגיעו לידינו. השיפוץ היה מורכב ויסודי מאוד. הוסרו 3 עמודים וקורות שתמכו במבנה, הורחבו פתחים, וכן הונמכה רצפת הבית בכ-30 סנטימטרים. לשון חוק התכנון והבנייה ברורה לחלוטין. לא יעשה אדם אחד מאלה ולא יתחיל לעשותו, אלא לאחר שנתנה לו רשות הרישוי המקומית היתר לכך, ולא יעשה אותו אלא בהתאם לתנאי היתר. שינוי פנימי, שינוי שאינו נוגע לצד החיצוני של הבניין, אינו פוגע בחזיתו או במראהו או בשלד הבניין, ואינו משנה את שטחה של הדירה. בדקנו גם מה אומרים בעיריית תל אביב, התקשרנו למשרדי ועדת התכנון והבנייה. שלום ותודה שהתקשרתם אל אגף רישוי ופיקוח על הבנייה. צהריים טובים. רציתי לברר בבקשה. אני רוצה לרכוש איזה בית בתל אביב, בית פרטי. עבודה בתוך הבית מצריכה היתר או ש... תלוי איזה עבודה. אתן לך דוגמה, משהו שאני יודע שאני צריך לעשות. זה להנמיך טיפה את הרצפה
איזה 30 סנטים, אתה יודע, זה ייתן קצת יותר גובה בקומת קרקע, ויש לי שם איזה עמוד, שניים, שלושה גג להוריד. משהו כמו 30. זה חפירה לכיוון הקורות יסוד, אבל זה לא פוגע בהן, זה רק מעמיק. תמתין איתי שנייה רק רגע. וגם עמודים לא. אני אבדוק את זה. אוקיי. אוקיי, שנייה רק רגע. כן, צריך יותר. צריך יותר, זאת אומרת, אם אני, אתה אומר, צריך להוריד עמודים או הנמכת רצפה, אני חייב יותר. נכון מאוד. הבנתי. כי זה מה? כי זה שינוי במבנה עצמו? זה שינוי במבנה, שינוי בשטח. הבנתי. אפילו שזה בתוך הבית בקומה הראשונה. אפילו. בחזרה לבית משפחת חיות, זה צילום אוויר של המבנה בשכונת צהלה, ואלה כבר תמונות המתעדות את עבודות השיפוצים בתוך הבית שהגיעו לידינו. רצפת הבית הועמקה, עמודי תמיכה הוסרו, ובוצעו עבודות חציבה בקורת היסוד של המבנה. נודע לנו שכמה חודשים לאחר שהעבודה כבר בוצעה, פונים בני הזוג חיות ומגישים בקשה להיתר העבודות בביתם הפרטי. בבקשת ההיתר הם מציגים עבודות אחרות שהם מעוניינים לבצע, ובהן הקמת פרגולה, שינויים שאפשר לראותם, אבל קשה להסתיר. מתברר לנו שבבקשת ההיתר לעיריית תל אביב שהתקבלה ב-2019, בני הזוג חיות הציגו תרשים של הבית לאחר השיפוצים שבוצעו לו ללא אישור בשנת 2018. לכאורה, מבחינתם, זה המצב שהיה קיים מאז ומתמיד. אין זכר להעמקת הרצפה ולהסרת קורות תמך. וכאן, הנסיעה ובן זוגה איתו לכאורה את העירייה ולא סיפרו על עבודות שכבר ביצעו שנה קודם לכן, עבודות שחייבו היתר בנייה. יתר על כן, בבקשה שהוגשה בשנת 2019, מבקשים בני הזוג חיות להרחיב את הפתחים שלכאורה כבר הורחבו. מן הסתם, סברו נסיעת בית המשפט העליון ובן זוגה, שאף אחד לא יבדוק כמה עמודים יש בביתם, מכאן זז עמוד מסוים, ואף עין לא תשים לב שגובה הקומה הראשונה גדל. היא כבר יצליח להיכנס לבית של. כל זה קורה בזמן שהשופטת אסתר חיות משמשת בתפקיד הרם ביותר במערכת המשפט בישראל, נשיאת בית המשפט העליון. אלה איפה העובדות? עובדות שחושפות כי בני הזוג חיות הציגו לכאורה מצג שווא בפני הרשויות. לא סיפרו שביצעו שיפוצים נרחבים ולמעשה פעלו לכאורה בניגוד להוראות חוק התכנון והבנייה. עד כאן הכתבה, חברים. רגע לפני התגובה של הנשיאה חיות שאנחנו חייבים להראות, כמובן, רק נאמר, כפי שאמרנו בתוכנית הסיפור המרכזי, הערב ב-8 בערוץ 20, הנשיאה חיות שפנינו לה לתגובה לא ידע שאנחנו מחזיקים בתמונות, לא ידע שאנחנו מחזיקים בכל החומר הזה, כולל התכתבויות בדואר האלקטרוני, לא ידע שאנחנו מחזיקים סרטוטים, כל אלה שלא הובאו בפני עיריית תל אביב, אלא הפנימיים של אלה שמבצעים את העבודה מטעמה בבית. בין השאר הגיבה חיות, אתם תראו את זה כבר מיד, בין השאר הגיבה חיות שלא נעשה שום נגיעה בקורות היסוד. ראיתם בתמונות שהדברים האלה הפוכים לחלוטין מהתגובה. זה רק חלק קטן, העמקת הרצפה גם לזה היא לא נתנה את דעתה בעניין הזה. הדברים האלה חברים מחייבים על פי חוק ואין עוררין על כך היתר בנייה. בואו נראה את התגובה של אסתר חיות ובעלה דוד. תגובת אסתר ודוד חיות. בביתנו הפרטי בתל אביב נערך שיפוץ שהחל ביולי 2018 והסתיים ב-2019, למעט הרחבת הפתחים שאליה נתייחס בהמשך. העבודות שבוצעו במסגרת השיפוץ עד מרץ 2019 מהוות שינויים פנימיים ואינן טעונות היתר. הן בוצעו בפיקוח אדריכלי והנדסי בזמן אמת על מנת לוודא שתהיה הקפדה מלאה על הוראות הדין ותוך הנחיית הצוותים לנהוג לחומרה בכל מקרה של ספק. מעבר לצורך ובאופן ספציפי יצוין כי העמודונים הפנימיים שאוסרו במהלך השיפוץ אינם מהווים חלק מתוכניות הקונסטרוקציה שמופיעות בהיתר הבנייה של הבית, ועל פי חוות דעת הנדסית שהתקבלה טרם הסרתם, לא הייתה כל מניעה הנדסית או אחרת להסירם. אשר לעבודה בקורות היסוד הקרקעיות, מדובר בעבודה לחיזוק היסודות המקוריים שאינה משנות ה-50 של המאה הקודמת, וזאת באמצעות עטיפת רשת ברזל ויציקת חיזוק עליהן. לא הייתה הסרה של היסודות המקוריים ולא הייתה כל פגיעה או שינוי בשלד. כמו כן הוצקה רצפה לצורכי איתום והוחזר ריצוף על גבי היסוד המקורי במקום שתי שכבות ריצוף שונות שהיו קיימות טרם השיפוץ.
במהלך השיפוץ נוצרו פתחי עבודה כתוצאה מעבודות להחלפת מסגרות הפתחים, אך המצב הושב לקדמותו עוד במהלך השיפוץ, ובסיומו כל הפתחים תאמו את היתר הבנייה המקורי בגודלם ובמיקומם. בניגוד לאמור בפנייתכם, הרחבת הפתחים בוצע רק בחודש ספטמבר 2019, לאחר קבלת היתר לכך. הדברים מתועדים וממוסמכים לרבות במפות מדידה שצורפו לבקשת היתר. כמו כן, במהלך חודש יוני 2019 וטרם קבלת היתר, בוצעה ביקורת של הפיקוח מטעם עיריית תל אביב לגבי המצב הקיים. הטענות שהועלו בפנייתך הן חסרות כל יסוד ונסמכות על מידע כוזב. אנו משוכנעים כי אם ייבחנו בעין מקצועית, הן לא יראו אור. כן, עין מקצועית ראתה חושך, לא אור, הנשיאה חיות, וכל יסוד, קורות יסוד. זה מה שראינו בחומרים. צריך לומר את האמת, בלי פחד, לומר את הדברים. ושפטל כאן לידי, אני חייב להגיד משהו. שמעת השיחה שלי עם מהנדס בניין קודם, שאומר, תקשיב, זה הרבה יותר חמור ממה שאתם מתארים את זה. אמרתי לו, בוא תבוא אלינו לאולפן. מה הוא אמר לי? אני חושש. כן. חושש מחיות. לא יאמן, לאיזו מדינה אנחנו מצאים. אני לא חושש מחיות. מי שחושש זה אנשים ש... אני לא יודע, לא יודע להסביר את זה. תראה, המצב נהיה בעייתי כאן. אני אומר לך את הדבר הבא. אתה לא תמצא בכל מדינת ישראל מהנדס בניין אחד שיעיז לתת חוות דעת בשמו שתאמר את מה שברור לכאורה מהכתבה, שיש כאן עבודות שיפוץ תאונות אישור, כי מדובר בהנמכת רצפה, כי מדובר לא בהסרת עמודונים, אלא עמודים, עמודי תמך. ודבר נוסף, למעשה התשובה של הנשיאה היא תשובה שאיננה ממין השאלה. כי זה שהיא אומרת שלא הייתה כל מניעה להסיר אותם, וזה הוסר בפיקוח של מהנדס ואדריכל, יכול מאוד להיות שהיא צודקת. אבל גם כשאין כל מניעה לעשות משהו, אבל צריך לקבל היתר, ולכך היא לא מתייחסת בכלל, לא רלוונטי. העובדה שניתן מבחינה הנדסית ואדריכלית להסיר עמודי תמיכה, איננה פותרת מהגשת בקשה לקבל היתר להסיר אותם. ומאחר ואין מניעה, סביר להניח שהיה ניתן היתר. אבל בכל מקרה אסור להסיר אותם ללא היתר, וזה לא עמודונים, אלא עמודים. עמודי תמך, כפי שמסמכים ברורים מראים את זה יסוד. שחור על גבי לבן. שחור על גבי לבן. כן, אילן, אומרים לנו כולם, כל מי שדיברנו איתו וצריך לציין, יושבי ראש ועדה לתכנון ובנייה בארץ, אנשים שמבינים וחיים את התחום הזה, יש לנו גם כתב אישום שהוגש נגד האדם שירים את הרצפה, נגע בבטון, כתב אישום. בדיוק אותו סיפור כמו כאן, כאן זה הרבה יותר גרוע אגב. מהנדסים, עורכי דין בתחום התכנון והבנייה, כולם, כולם, אחד אחרי השני. אגב, שמענו כולל הרישוי בעיריית תל אביב, מחייב היתר. לא נפלת מהכיסא. תראה, זה... קודם כל, אני רוצה להתייחס למה שאתה אמרת, שאנשים לא רוצים לבוא ולהגיד את זה. ודרך אגב, אני אתקל בזה כל הזמן. מהפחד הזה, מהפחד, אני חייב לומר, אני נדהם, שמה שלושתנו, אנחנו אנשים שלא מפחדים, כן? אבל אני רוצה להגיד לך שאני מסתובב בחוץ, אנשים כל הזמן שומע, אני מפחד, אנשים יש להם קרובים במשטרה, אומרים לי שהם לא רוצים לעשות דברים, כי הם מפחדים שיפטרו אותם, כי הם מכירים אותם, כל מיני דברים מזוהים, שאתה פשוט לא מאמין, אני פשוט נדהם. דרך אגב, אני גם שמעתי את אמיר אוחנה אצלך, בתוכנית ב8, שאגב ברכות עליה. שמעתי שהוא אומר שכשהוא עסק בנושא של בקשות חנינה, אז הפרקליטות לא הסכימה לתת חנינה בנושאים של עבירות בנייה, ודרך אגב, אני חייב לומר, טוב שכך. זאת אומרת, אני חושב מאוד שצריך להקפיד בנושא הבנייה. אבל אין לנו פה שום ספק, כפי שאנחנו רואים פה אצל אסתר חיות, שוב אני אומר לכאורה כמובן, אבל אני אומר שעל פניו זה נראה ככה, ואני סומך לחלוטין על מה שאתה אומר, שהיא לא עשתה פה את הדברים האלה. עכשיו תראה, הנקודה היא, אנחנו יודעים שכבר לאסתר חיות יש איזשהו כבר תיק שלם של הרבה מאוד דברים שהיא עשתה, יש את הניגודי עניינים, יש את הנושאים האלה, יש בכלל בכל מערכת המשפט דברים שדרך אגב, 20% עוד לא הגיעו לתקשורת, בגרוף שהם חמורים. וכולנו יודעים פה, כל הצופים שלנו יודעים, שהמערכת הזו אי אפשר לגעת בה, אין בעליה שום בדיקה, המשטרה שלה, נכון? אין עליהם שום ביקורת, נכון? רבותיי, אנחנו צריכים להבין פה שאנחנו פשוט נצריכים להתעורר.
אם אנחנו לא נטפל במערכת משפט הזו, רבותיי, זו המערכת הכי מושחתת, לא רק בארץ, בעולם כולו אין מערכת משפט מושחתת כזו, אני מודיע לכם. והשחיתות שלי עוד הרבה יותר חמורה מהדברים שאנחנו רואים פה. זה רק, אנחנו כל הזמן רואים איזה קצה קרחון כזה וקצה קרחון כזה. אבל את רוב הקרחונים, חוץ, אם לא היה ערוץ 20, לא היינו שומעים על זה, ואני מודיע לכם, רבותיי, אם אנחנו לא נתעורר, גם ערוץ 20 לא יהיה. כי סתמו לנו את הפה, זה רק שאלה של זמן. הדיקטטורה הזו מחפשת את הדבר הזה. אף אחד לא יסתום לנו את הפה, אל תיקח את זה עד לשם. קשה לסתום לנו את הפה, אי אפשר לסתום לנו את הפה. עורך דין שפטל, היה מישהו רוצה לחקור את העניין הזה עם מה שחשפנו כאן, עם הבית של הנשיאה חיות. זה מגיע לסוף הדרך, היה אני מתאר מצב שלא יקרה, אבל היה מנדלבליט מאשר חקירה כזו במקרה של שופטת עליון? כמו שהתוכנית הבאה תשוגר על הירח. לא, אבל תפקידו הוא, זאת אומרת, הוא זה שיכול לאשר? אין שום קשר בעניינים האלה בין התפקיד לבין מה שצריך לעשות במסגרת התפקיד. אין שום קשר הכי קטן שיכול להיות. ראינו לא מזמן לעומת זאת, שאיזושהי גברת בדרך לבית כנסת קראה לעברו את הקריאה... פרשת משפטים. כן, פרשת משפטים, כן. הקריאה הכי לגיטימית. אין בה לא גידוף אפילו. קל וחומר לא איום. הכי נקייה שיכולה להיות. כן, מצאה את עצמה מיד בתחנת משטרה. נחקרת בחשד לעבירת איומים. כלומר, לעומת זאת, מי שנושא חן בעיני מנדלבליט יכול לעשות כמעט ככל העולה על רוחו ונפשו ולא יקרה שום דבר. כן. טוב, רותי רוטר כותבת בגץ, מושחתים נמאסתם רקובים עד היסוד. היסוד הערב זה תרתי משמע, צריך לומר. סלומון תמנו כותב מעל החוק, הכל מותר לאדוני הארץ. כך הוא מגדיר את מערכת המשפט, את היושבים בראש המערכת הזאת. אנחנו חברים נצא להפסקה קלה. מיד אנחנו חוזרים, עוד נושאים, שאלות שלכם, הכל, מיד. חזרנו חברים יקרים, תודה לכל מי שמגיב כאן, יש כאן המון תגובות. אילן ציון, רצית עוד איזה משפט. כן, משהו קטן. אני מניח שמה שנתחיל לראות בתקשורת, אם בכלל היא תתייחס, תראו, זה לא כזה נורא, בסך הכל אתם מדקדקים איתה. אז בוא רגע נסתכל מה עושים לנתניהו. עזוב את זה שהתיק תפור. בתיק של נתניהו, על דברים פשוט הכי קלים, שהם נתונים לפרשנות, בגלל שהיא שיחה או איזשהו סיפור, בנו עליו תיק עצום ונעלים על זה 333 עדים. מה שאנחנו מצפים שצריך להיות כאן עכשיו, זה לכל הפחות, ועדת חקירה בלתי תלויה, שלא תהיה כפופה לנשיאת העליון, כדי שנוכל לבדוק מה היא עשתה. ועדת בדיקה, יורם, צודק? כדי שיהיה אפשר לברר מה שהיא עשתה, להגיש לפחות תלונה, איזה מהנדס או משהו כזה, שיבדוק את הדברים האלה, והציבור אמור לדעת. ואם מגיעים למצב שהיא צריכה לקבל כתב אישום, היא לא יכולה להישאר בתפקיד. חייבים לשרות אותה. כן, אם וכאשר, אני חושב שבמדינה מתוקנת הייתה צריכה היום לקום ולומר, טעיתי ואני לא יכולה להיות בתפקידי, אבל זה חלום הלילה. מסכים איתך לגמרי. בצאת הכוכבים. אני רק לציין, ממש לסכם את הנושא הזה של חיות. עוד נעסוק בו, יש עוד המון מה לעסוק בו בימים הקרובים, אבל רק נספר לכם שצלם שלנו הגיע ביום חמישי לבית הנסיעה שם ברחוב יונתן בתל אביב, וביקש לצלם מבחוץ את הבית. קפצו עליו מיד המשמר שם. אסור לך לצלם, אסור לך לצלם. אבל מה קורה כשאוסרים עלינו לצלם בערוץ 20? אתם יודעים מה אנחנו עושים? לא נותנים לנו לצלם מבחוץ, אנחנו מביאים תמונות מבפנים. מה לעשות? אז תמונות יש לנו שאף אחד לא חשב שאנחנו נביא את הדברים האלה, ולכן התגובה כנראה הייתה נראית אחרת. בואו נקפוץ, חברים, לנושאים. אני רואה כאן שאלות גם על בנט ועוד דברים. נספיק, ניגע בהכל. לפני הכל, החמוצים רואים שלושה הסכמים של שלום, שאחרון בהם יש לו משמעות בכלל אחרת לגמרי, אדירה, בתוך שישה שבועות, וחמוץ להם, כי זה צריך לבוא עם מסירת שטחים, וזה לא מגיע. לא רק זה. גם מה, הדיווח הוא לא על הסכם השלום. הדיווח הוא על ה-F-35. על זה הדיווח, זה מה שעוסקים. שוב, כשמפריחים שקרים במודע, והתעמולן השמאלני הקיצוני הפנאטי אריה גולן היום בבוקר מציג את ברנע הרמאי שאמר שכל ההסכם שלום עם המפרציות היה תלוי בהסכמה מוקדמת של מדינת ישראל למכירת ה-F-35. אתם מדהים, איפה הם יודעים את זה? ואריה גולן מציג אותו כדובר אמת ואת נתניהו כרמאי, אפילו שאין חולק
ההיתר של מדינת ישראל ניתן אתמול, לאחר חתימת כל ההסכמים. גם גנץ לא, לא חולק על זה. לא כתנאי להסכמים, אלא לאחר שהם נחתמו. אבל גם כאן אני קושר את העניין לדיקטטורה של בגץ, הכיצד. הכנופיה האנטישמית שנקראת המשותפת, גינתה את ההסכם הזה, ושים לב מה היא אומרת. היא אומרת שיש כאן הסכם שלום, ומדינת ישראל לא נתנה שום תמורה. יש כאן תקיעת סכין בגב הפלשטיני, בדיוק מילה במילה כמו אבו אדולף מאזן, שהם למעשה הנציגים שלו בכנסת. עכשיו, איך בגץ נכנס לעניין הזה? בפסק דין שערורייתי, משנת תשס"ג, 2003, ערעור על החלטת ועדת הבחירות, לפסול את המרגל והבוגד והפנת האנטישמי עזמי פשרה מלרוץ ולהתמודד לכנסת, מאחר וגם הוכח שחור גבי לבן שהוא ניהל מגעים עם ארגוני טרור לעודד אותם בתקופת מלחמת אוסלו שנקראת האינטיפאדה השנייה בלשון האויב. ובגץ למעשה קבע באותו פסק דין שלערביי ישראל יש זכות להיות גייס חמישי חוקתי, לפעול נגד מדינת ישראל, לשרת את, בגלוי את האויבים הכי חמורים של מדינת ישראל, וחרף כל הדברים הללו יש להם זכות בניגוד מפורש לסעיף 7א לחוק יסוד הכנסת להתמודד בבחירות לכנסת. ולמעשה מה שאומרת המשותפת זה אחד המתנות הגרועות ביותר שאהרון ברק, פרופסור אהרון ברק, הנשיא בדימוס של בית המשפט העליון, נתן לעם ישראל. למעשה, כן, הכל, כל המשותפת, אבל מי שנתן למשותפת את האפשרות להשמיע את הקולות התמאים הללו שחותרים תחת קיומה של מדינת ישראל, זה הדיקטטורה של בגץ. אני חושב שהצופים צריכים להקשיב לכל מילה שיורם אמר. הוא פשוט איטיב לדייק את, את המצב בדיוק. אז אלה דברים מאוד מאוד חמורים. והכל זה חלק מתמונה אחת גדולה שאנחנו חושפים אותה מרגע לרגע פה. לצערנו עדיין זה רק פה, אבל בסוף זה יחלחל, אין לי ספק. לגבי אנשים שאתה קורא להם חמוצים, אני רואה בהם, בועז, פשוט עדר מוסת. פשוט עדר מוסת ועיוור של אנשים שמעריצים את אותה קאט כזאת, אותה מערכת משפט, אלה ממעשה הספסוף של אותה מערכת המשפט. הם מעריצים או שהם באים מקנאה ושנאה ו... זה שניהם, זה שניהם אגב. לא, זה שניהם. יש פה ראש ממשלה שמצליח לעשות את כל מה שהם חלמו עליו בצורה אחרת. אבל תשקול את זה ששני הדברים מתקיימים ביחד. בעצם מישהו מנצל את השנאה הזו, אוקיי? מישהו שהם לא מבינים מי זה המישהו הזה, אבל הם למעשה התחברו לאיזה מישהו שהם לא יודעים מי הוא, שיורם עכשיו היטיב לתאר אותו מצוין. וזה לא משנה מה נתניהו יעשה, תבינו, גם אם נתניהו עכשיו יעשה שלום עם כל העולם, כולל עם הפלסטינים, גם אז הם יתקפו. אתם צריכים להבין, זה משהו שהוא... אני אומר לכם את האמת, אני אומר את זה לצופים. אני, הגישה שלי, אני בכלל לא מנהל את המשיג ושיח וגם לא מנסה לשכנע אותם. אני אומר לכם, תקשיבו, כל מה שאנחנו שומעים מהצד שלהם, זה בסך הכל, זה כבר לא טובת מדינת ישראל ליורם. בועז, זה כבר, יש לנו פה מצב של אנשים שהם לא רואים את טובת המדינה, הם בכלל רואים את המדינה הזו לא כמדינה יהודית, הם רואים את זה כמדינה גם של ערבים וגם של יהודים, וזה לא ביג דיל שעשינו איזה סכם של... אני אומר לכם את האמת, ואנחנו פשוט צריכים עכשיו כעם ישראל לבוא ולהגיד, רבותיי, אנחנו אין לנו שיג ושיח איתכם, אנחנו לא מסכים שתברו ככה, כל זמן שתברו ככה, אתם לא חלק מאיתנו, נורא מצטערים, עד כאן. יש גבול לכל דבר. הדיבור הזה, בעיניי, אני מסכים, יורם, זה כבר בגידה. אני טוען שבעניין הזה השנאה מקבלת דרגה גבוהה יותר, משום שנתניהו הוכיח שכל מה שנקרא הקונצפציה שבמזרח התיכון לעולם לא יהיה שום הסכם שלום, אלא לאחר שאנחנו נסכים להקים מדינה פלשטינית בגבולות אושוויץ 67 ממערב לירדן, רק אחר כך העולם הערבי ישקול לעשות איתנו שלום. זה כל הספסוף הפרשני, החל מאברמוביץ' דרך כל מי שאתם רוצים,
מסבירים לנו את זה החל מהרגע שהליכוד עלה לשלטון. שלום לא יהיה, למעט עם השכנים שאין ברירה, כמו ירדן ומצרים, שנותנים להם שטחים, אז הם מוכנים, אין הסכם שלום. קוראים לזה הסכם שלום. עם מצרים וירדן אין לנו שלום. יש לנו אי לוחמה, תמורת החזרה מסיבית של שטחים, ועם ירדן עוד יותר גרוע. נציגות ירדנית בקודש הקודשים של עם ישראל, הר הבית. זה לדעתי הרבה יותר גרוע משטחים אפילו. אבל גם כמובן ראינו רק לאחרונה שזה היה שלום, הסכם אי לוחמה תמורת שטחים. עכשיו נתניהו הוכיח שיש פה אספסוף, בור ועם הארץ, חסר כל יכולת להבין את המציאות כמות שהיא, ונתניהו שמוליך מהלך במשך למעלה מ-10 שנים, בדיוק ההפך מהקונצפציה המטומטמת של הפרשנים והשמאל בכנסת, כשהוא מצליח תוך 6 שבועות לעשות פי 3 יותר שלום, מה שכל ראש ממשלה אחר מאז קום המדינה, תוך 6 שבועות, 3 הסכמי שלום, וזה רק הסנונית שמבשרת את האביב. יהיו לפחות עוד 3 ו-4 כאלה, תוך פחות משנה. אתה אומר סנונית, אנחנו אבל תלויים, אנחנו תלויים, אבל רגע. והוא פשוט מוכיח את הטמטום של הפרשנים. אנחנו לצערי, אני אומר את זה, אני לא אוהב את זה, אבל אנחנו תלויים בבחירות בארצות הברית גם. תהיה לזה השפעה על הסכמים הבאים. קודם כל, אין אף מדינה אחת בעולם שלא תלויה במידה כזאת או אחרת בהתנהגות של מדינות אחרות או ארגונים אחרים. גם ארצות הברית איננה יכולה לעשות בעולם את כל מה שהיא רוצה. ממש לא. כך שהעובדה שמדינת ישראל בהחלט יש קשר בין כל מיני תהליכים לטובתה לתוצאות בחירות בכל מיני מדינות, אני לא רואה בזה שום פסול, כי אני אומר שוב, אין אף מדינה בעולם, גם המעצמה מספר אחד בעולם, שיכולה לעשות בעולם ככל העולה על רוחה. אין דבר כזה. כן, הייתי, קודם כל, אם הזכרת את הבחירות בארצות הברית, אני אתייחס לזה, אבל הבחירות לארצות הברית, אני מאוד, קודם כל, מאחל לנשיא שלנו, דרך אגב, זה לא ריבלין, זה הנשיא טראמפ. לא, הנשיא שלנו זה ריבלין, אבל אתה יודע... שלי בכל אופן, שלי זה טראמפ. טראמפ הרבה יותר פרו-ישראלי, וטראמפ לא יעיז לומר לעולם... אין לי מחלוקת עם זה. טראמפ לא יעיז לומר לעולם שהציבור בישראל בחר בדרך הטרור. נכון. כמו הנשיא שלנו. נכון מאוד. גם אם תשים לטראמפ אקדח מול הרקה, הוא לא יגיד את המשפט המתואב הזה. ולכן אני מאחל באמת לטראמפ, אבל אני צריך לחכות, אי אפשר לדעת מה יקרה. אני רוצה רק לציין עוד אספקט פה. הדברים שאתם הזכרתם פה, שיורם הזכיר, על ההתנהלות הזו של השמאל הישראלי, ההתבטאויות האלה, אני רוצה לומר, גודל הנזק שהם עושים לנו הוא פשוט עצום, האנשים האלה. צריך להבין שהערבים, החמאס מסתכל על זה. יש ממש אפילו, אני ראיתי אפילו סרטים שאנשי חמאס מדברים, אומרים, תקשיבו, אנחנו עכשיו עשינו את התקפה הזו, כי אנחנו מבינים שהחברה שלכם היא נורא חדשה, והשמאל אומר ככה, בואו עכשיו נתקיף אתכם. דו לכם שאם השמאל היה מתנהג בצורה הזו, היה לנו ביטחון עכשיו הרבה יותר גדול. אין לי ספק שיהיה הרבה פחות פיגועי טרור. הערבים הם אנשים שמבינים, מכבדים כוח, אוקיי? וברגע שהם רואים את החברה, את השמאל החלש שלנו, הם בעצם, זה מעודד אותם לתקוף אותנו, להרוג בנו וכו', וזה חייב להיפסק. כן. אבל בהקשר הזה צריך להגיד משפט. במילה. בסופו של יום, הכלבים השמאלנים נופחים והשיירה עוברת. לא יודע, הם לא כלבים. לא, המשפט, יש משפט ידוע, פתגם ידוע, הכלבים נופחים והשיירה עוברת. אוקיי. זה שרון אמר את זה עשרות פעמים. טוב, רגע לפני שנצא להפסקה, רק איזה תזכורת מעניינת חברים. היום, לפני חודש, הותקף צוות של ערוץ 20 בחיכר רבימה בתל אביב, היית איתי שפטל שם. נכון. עד לרגע זה, לא נחקר משטרת ישראל אפילו אחד. יש לכם שמות, יש לכם פרצופים, אתם יודעים שתקפו אותנו, יש לכם סרטונים, יש לכם תמונות, אבל רק דבר אחד אין לכם. אין לכם יושרה, משטרת ישראל. עם כל הכבוד, כשמדובר בארון חשמל של עיתון הארץ, או כשמדובר במחאות של ימין, מישהו ימין זרק ביצה, אנחנו מגנים גם את זה, אם זה נכון. מיד יש עצורים, מיד. אפילו לפני שידעתם את השמות, אפילו אם נמלטו מהמקום, לא ידעתם אפילו מי זה, אתם ברגע יודעים להגיע.
אבל כשמדובר בצוות שתוקפים צוות טלוויזיה, שמה לעשות, התפיסת עולם שלו ימין, לא מתאים לכם, אה? כלום משטרת תל אביב. אתם יודעים מה חמור ביותר? שדיברתי איתכם הבוקר. 9:21 בבוקר ביקשתי תגובה, מה קורה? פעם ראשונה בחיים שמשטרת ישראל לא עונה לי לתגובות בכלל. כן. אין להם מה להגיב. הם חוששים לומר לי שאף אחד לא נחקר. מה הם אומרים לי? זה מטופל בטיפול חרטוט מחורטט. בערך כמו קורות היסוד של אסתר חיות. ככה אתם נראים, משטרת ישראל. הפסקה קלה. אנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, האולפן הפתוח, משטרת ישראל צופה בנו ומיד כותבים לי, כן בוא, אז כן נחקרו. מי, מה, מתי? עוד לא ענו לי. לא נחקרו. אני יודע שלא נחקרו. אני מחכה לתשובה שלכם, אולי היום ככה עם הפנייה שלי העצבנית. אמרתי להם, איפה אתם חודש? חודש הבטחתם, איפה, מה, ממו? אולי מיהרו ככה לדבר עם מישהו כדי להגיב לי, וכותבים לי משטרת ישראל, מחר נגיב. אני, אני רק רוצה לומר דבר, משפט אחד. כל מה שאמרת זה נכון, אבל חשוב להדגיש. משטרת ישראל פועלת בדרכים הנלוזות הללו, משום שהיא משוכנעת ויודעת שזה רצון הפרקליטות שהיא תפעל כך. כשמדובר בערוץ 20 תקיפה נגד מגישיו, שום דבר לא לעשות, ואילו כאשר נוגעים בארון חשמל של אלארד, מיד לפתוח בחקירה פלילית, מעצרים וכיוצא באלה. שגם זה צריך, אבל זה לא קשור. אכיפת החוק הבררנית זה ה-DNA של הפרקליטות, והמשטרה פועלת תחת המסך הזה שהפרקליטות קבעה לה. אילן. אני הייתי מוסיף אפילו על הדברים של יורם ואומר, שאני אומר שאפילו ממש מדובר בהוראה, זה ברור לגמרי. דרך אגב, אנחנו יודעים בעצם שהפרקליטות למעשה שולטת היום במשטרה, על ידי זה שהם שדדו, אנחנו כבר דיברנו על זה, שדדו את הסמכויות של המשטרה, של הרשות המבצעת, של השר לביטחון פנים, העבירו את זה אליהם, המצאו את כל מיני הנחיות של פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה. והיום אתה בעצם, הם יצרו לעצמם פרקטיקה שכל חקירה, בעצם המשטרה כביכול בנושאים האלה פונה לאישור הפרקליטות. ובפרקליטות יושבת נורית ליטמן, יושב היועץ המשפטי לממשלה, שבעצם נוהג כמו שריף. אז אנחנו רואים למשל שאפשר לתקוף את ערוץ 20, להרביץ מכות חופשי, זה הכל בסדר. אבל אם לעומת זאת, לצורך העניין, יאימו על ראש הממשלה ברצח, בצורה מאוד גרפית, ויחזרו על זה. ואימו, ודאי, אפילו הבן אדם לא ייחקר, אוקיי? זה אנחנו כבר ראינו, נכון? לעומת זאת, אם למשל מנדלבליט ילך ברחוב ומישהו תגיד לו איזה מילה לא יפה... פרשת משפטים. פרשת משפטים, בושה, תוסיף את המילה בושה. בשבת. בשבת, עם יד הצורה, נכון, למה? כי בעצם כל מי ששולח את המשולט במשטרה, זה בעצם מנדלבליט והפרקליטות. היום, יש פה כיבוש בעצם של המשטרה לידי הפרקליטות, והפרקליטות למעשה זה סוג של משטרה חשאית, כמו משטרים הדיקטטורים שאנחנו מכירים. דרך אגב, אני כבר רוצה להזהיר פה את הצופים, זה הולך להחמיר. והרדיפה הזו, אם אנחנו לא נעצור אותה, תלך ותתגבר, היא תתחיל להיות רדיפה גם אחרי אזרחים סתם. כן, אבל לעצור אותה שוב, אנחנו חוזרים לבחירות, ואני חייב לומר, אני אומר, אני רוצה שוב ושוב שהציבור יזכור את זה. אנחנו בתהליך מתגלגל. מה שאנחנו רואים היום, זה לא מה שאנחנו נראה עוד חודש ולא עוד חצי שנה. אנחנו צריכים נורא נורא להיזהר ולעקוב אחרי זה. יש פה משהו מאוד חמור שמתנהל. טוב, לעקוב אחרי זה, השאלה אם אנחנו מסוגלים לעשות משהו, בואו נעבור ככה לנושא אחר. יהודה קאט, שואל שתי שאלות שהן קצת מנוגדות, אבל האם בנט יכול להיות ראש ממשלה, והאם הוא ילך עם נתניהו? שתי שאלות בנפרד של יהודה קאט. טוב, ברור לגמרי שאם נניח, זה לא הולך לקרות, בנט יהיה לשון מוזניים. כמו שהיה ליברמן. כן, אבל בכל זאת, בנט הוא לא ליברמן. הוא כמובן לא תלית שכולה תכלת, אף אחד מהפוליטיקאים. ואני מאוד מאוד מסתייג מכל מיני דברים שהוא עושה בחצי שנה האחרונה, אבל עדיין אין לי צל צילו של ספק, שגם אם הוא יהיה לשון מוזניים, והוא לא יהיה, הוא ילך לממשלה, ולא משנה מי יעמוד בראש הליכוד, הוא ילך לממשלה בראשות הליכוד, יחד עם החרדים, על פי הסקר שקר של ערוץ 13, זה 67 מושבים בכנסת, זה ממשלת חלומות,
שתחסל תוך 60 יום לכל היותר את הדיקטטורה של בגץ ולא תשאיר ממנה שרים. תחסל, שרי לא בלי. דיבורים באלמה שלהם? לא, תחסל. אני אומר לך שאין מפלגה שבה יש ימין, אתה רוצה לחסל את זה ושזה יועיל לנתניהו והוא ימשיך בתפקידו כל עוד הוא רוצה? אין קשר כלשהו בין חיסול הדיקטטורה של בגץ לבין כהונתו של נתניהו כראש ממשלה. לא תהיה השלכה, אתה אומר, לנושא המשפטי בכלל. את הדיקטטורה של בגץ היה רצוי שהיא לא תקום, ומהרגע שהיא קמה סופית בשנת תשנ"ה, כאשר בית המשפט העליון שדד לעצמו את הסמכות לפסול חוקים ללא סמכות, אז המבנה השלם של הדיקטטורה של בגץ הושלם. מאותו רגע נוצרה חובה לפרק את כל הגורמים של הדיקטטורה של בגץ, כדי להשיב את הדמוקרטיה במדינת ישראל על קנה. אין לזה שום קשר מי מכהן או לא מכהן כראש ממשלה. עניין כהונת ראש הממשלה נתניהו אחד, והחובה וכל יום שזה לא נעשה זה יום רע, לחסל את הדיקטטורה של בגץ, איננה קשורה בשום פנים באופן לשאלה הזאת של נתניהו כן ראש ממשלה או לא ראש ממשלה. כן, האמת... אני אוהב את ההסרת מסכה שלך, על האופנוע אתה לא עושה את זה. לא, אני רוצה להדגים כל מיני לצופים, כמה המסכה הזו חשובה, כמה היא קריטית. אז קודם כל, האמת היא שהייתי מאוד רוצה להצטרף ליורם לדברים, אבל לצערי הפעם אני לא יכול להצטרף. אני חושב ש... אני עוקב הרבה זמן אחרי בנט ואחרי ימינה, אני לא סומך עליהם בכלל בקטע של המאבק נגד הדיקטטורה המשפטית. למעשה אני כמעט משוכנע שהם ישתפו פעולה עם הדיקטטורה המשפטית. הרבה אנשים אגב אומרים, בנט הוא יותר ימין מנתניהו, אז רבותיי, בעיניי, זה בכלל לא כרגע שיש שאלה של ימין, יכול להיות שבן אדם שהוא, למשל חיים רמון כזה, שהוא מישהו מהשמאל, שאני הרבה יותר סומך עליו מאשר על בנט, למשל, שהוא ילחם במערכת המשפט. זה לא קשור כרגע לימין או שמאל, זה קשור לרצון להילחם בדיקטטורה השיפוטית. ואנחנו רואים, אגב, אני יכול, רוצה להזכיר לכם... אבל גם לבנט מלחמה כזאת היא טובה. כן, אבל... לאורך זמן, הרי בסופו של דבר יפלו גם עליו. אבל התשובה היא שזה לא... אתה הרי אומר שהם לא מחפשים את נתניהו, מחפשים את ה... אבל אתה מדבר, בועז, אתה מדבר, אתה יודע היטב שמדובר בכוחות אדירים. אתה לא נלחם עם הכוח האדיר הזה, בגלל שטוב לך, כי תמיד יהיה לך רע, בוא רגע נעשה סדר, כל מי שילחם יהיה לו רע, אוקיי? טוב, זה לא עונה למה ששאלתי. לא, אני מתכוון להגיד, לכן, טוב, זה לא יהיה לו, יעדיף לא להילחם ודאי, ולשלף, עכשיו יותר מזה, אני רוצה לעשות את תשומת לב הצופים, לעניין הזה שיש, הלו, מה הדיקטטורה הזו בעצם רוצה? היא רוצה להעביר את החוק הזה שמאפשר להם לגנוב לנו את זכות הבחירה. החוק הנאשם בפלילים הזה שראש ממשלה אסור שיהיה לו כתב אישום. זה החוק הכי מסוכן. דרך אגב, שקד ובנט כבר התבטאו בעקיפין, כן, או רמזו, שיש סיכוי שהם יתמכו בחוק הזה, שזה מאוד מאוד חמור. אני מזכיר שזה אנשים שגם רוצו לסגור את ישראל היום. כי האנשים האלה, בנט ושקד, תמיד פעלו. הם תמיד פעלו, לאו דווקא לפי האינטרס הציבורי, לפי האינטרס שיתקדם, אני אומר את זה באופן חריג, לא באופן כמו של פוליטיקאים אחרים. לכן, דרך אגב, גם עיתון הארץ, ומי הוא תומך כל הזמן, מדבר על כל הזמן על בנט ושקד, איזה יופי, זה בנט, לא במקרה, אלו, אם האנשים האלה יודעים שבנט ילחם מערכת המשפט, הם בכלל לא תומכים בו. זה לא שלמה קרעי, למשל, כן? לא, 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 אלארד, הארץ, יתמוך בכל מישהו נגד נתניהו. בטח זמנית. ככה גם הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, שאחד הגיבורים שלו זה העבריין הסדרתי, האסיר המשוחרר, אהוד אולמרט, שהוא אורח כבוד ולא מתעמתים איתו, ומגישים לו מיקרופון ושואלים אותו שאלות להנחתה, רק בגלל דבר אחד, הוא אכול קנאה היסטרית, הוא היה ראש ממשלה גרוע ביותר, בקושי סיים 3 שנים, ונתניהו סנו נפשו כבר 15 שנים ראש ממשלה, וכל הסיכויים שהוא יהיה לפחות עוד 5. וזה מוציא אותו לחלוטין מדעתו, ולכן הוא תוקף אותו ללא ערב, ומי שתוקף את נתניהו לא משנה באיזה צד, לא משנה באיזה עניין, טוב. לא משנה למה, לא משנה מדוע, אורח כבוד באולפנים, נקודה. לכן האולפנים תומכים כרגע, ואלארד תומך כרגע בבנט, כי בנט נגד נתניהו. אגב, נקודה. אולפני השמאל, תציינו, האולפן הזה מדבר על הכל, צריך לשים את הדברים על השולחן. רגע לפני הפסקה, רק חשוב לומר, החיים והבריאות זה לפני הכל, ואנחנו מחלים לשר בנט שיעבור בבוקר ניתוח, לעבור אותו בשלום ובהחלמה מהירה, וכמה שיותר מהר לשוב
לפעילות, בלי קשר כל אחד, מה הוא חושב, אני מאחל את זה לכולם. ברור לגמרי, אני גם לא ידעתי ממש, בכלל ממש. שהוא עומד לעבור כן, ניתוח. אז, אני מצטרף אז, כמובן לאיחולים. שר בנט, החלמה מהירה, הוא סובל מהגב לא מעט, ראיתי אותו גם פעם ככה באופן אישי עם הגב, סובל ועובד, אז זה בריאות והחלמה מהירה, ומכאן להפסקה האחרונה, מיד מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו וכותבים לנו גם בניו ג'רזי צופים בכם, וזה חיימון פלוס 201, אחת פלוס 201. טוב, זה, וגם ממלבורן צופים בנו, כותבים שהקדימו שם את השעון, גם הכל מתאים. זה שעה טובה גם לכל העולם ככה, שעות שככה מסתדרות, לראות מה קורה כאן בארצנו הקטנה, היפה והמיוחדת. אבל יש גם דברים שהם ברמה של, איך נקרא לזה, סתימת פיות מצד הדיקטטורה? כן, כן. זוכרים? לא ספר לנו במה מדובר. כן, כן. תראו, יש, מה שהולך פה זה פשוט לא נתפס. פשוט לא נתפס. אורי שואם, זוכרים אותו, זה הנציב תלונות נגד השופטים, כן? שופט עליון לשעבר בעצמו. שופט עליון לשעבר בעצמו, שאגב, דרך אגב, אם כבר מזכירים אותו, אני אזכיר שכשהוגשו תלונות נגד אסתר חיות על ניגוד עניינים, אז הוא גם בחן אותם, איך הוא בחן אותם? הוא אמר לה, אסתר חיות, תגידי, א' ב' וג', אמר לו, א' ב' וג', אני אמר, אוקיי, מצוין, תודה רבה, אלה עובדות, הוא לא בדק, לא חקר מה שהיא אמרה, לקח את זה כזה ראה וקדש. ככה, אגב, חוקרים את השופטים, אז בואו אני מכין את כולם. עכשיו, אותו אורי שואם עכשיו, פתאום מתעורר ומתחיל, יש לו תפקיד חדש, מסתבר. הוא כבר שכח שהוא רק נציב תלונות השופטים, ועכשיו הוא ממליץ לוועדה לבחירת דיינים לשקול מחדש עם הרב הראשי יצחק יוסף יכול להמשיך לכהן כדיין בבית הדין הרבני הגדול, כן? למה? כי התנועה הרפורמית התלוננה על התבטאויות חריפות של הרב נגד הרפורמים, נשים ובג"ץ. תבין מה הולך פה. יש פשוט פה כבר, הם יורים בכל התותחים, סתימת פיות של נבחרי ציבור. שים לב, הם פוסלים אנשים שמדברים נגד בג"ץ. ודרך אגב, וזה מזכיר לנו את אותו פסק דין נגד הרב של צפת, זוכר, שדיברנו עליו בתוכנית, שהחליטו להעמיד אותו לדין בניגוד לקביעה של היועץ המשפטי לממשלה. למה? כי יש איזושהי תנועה שבמשך 10 שנים אספה עליו מידע. אני רוצה שנבין, בג"ץ מכשיר פה בעצם קבלנות משנה כזו, כן? של איסוף מידע על אנשים, על מה שהם אומרים. בשעה זו כנראה גם אוספים עליי, או עליך, או על יורם, על כולנו. יש איזה מקום שזה ממש משטרה חשאית, כן? ואחר כך מוצאים את כל הדברים האלה, ואז מנסים לפסול אותך לתפקידים וכו'. זה דבר חמור יותר. זאת אומרת, יורם כבר אפשר לפסול לתפקידים, כן? כי לא כך גם הם יתנו לו. יורם, שומע את הדברים. ככה, קודם כל, כל התקפה על התנועה הרפורמית תמיד תהיה לשון המתה. התנועה הרפורמית זה הגוף היהודי הראשון ולמעשה אולי היחיד בכל תולדות העם היהודי שכופר בכך שעם ישראל הוא בכלל עם. כי לשיטת הרפורמים, היהודי שחי בצרפת הוא צרפתי בן דת משה, וזה שחי בגרמניה עם מחשמה וזכרה הוא גרמני בן דת משה, ואילו יהודי ארצות ערב הם ערבים בני דת משה. לפי הרפורמים, הם לא יהודים, הם ערבים בני דת משה. זאת התנועה הרפורמית. כך שלתקוף אותה זה דבר קדוש. זה אחד. שתיים, מי אומר שלתקוף את הרפורמים, על סמך מה? מי שתוקף את הרפורמים פסול לכהונה. מי קבע את זה? איפה? מה? למה? מתי? איפה נשמע דבר כזה? עכשיו, אני לא מכיר שום התבטאות של הרב יוסף נגד נשים כנשים. לא מכיר דבר כזה בכלל. לכן, שוב, זה דוגמה נוספת הדיקטטורה של בג"ץ במיטבה. עורך דין יורם שבתל, תודה רבה. עורך דין אילן ציון, תודה רבה גם לך וגם לכם. חברים, אחרינו, חשוב, תמשיכו לצפות, כי התוכנית אחרי 20 שנה עם זאב רווח ויהודה ברקן, תוכנית מוקדשת לזכרו של יהודה ברקן, יהי זכרו ברוך. לילה טוב.